lehet építkezni a bal oldalon. Polgár lép be a támadásba. Polgár még mindig. Kihozatalokat bátrabban. Följebb kellene. Polgár. Vagyunk a győzelmi szériába, említsük meg a futszál válogatottat is, amely Montenegrót verte, és ott is lesz egy magyar-finn, úgyhogy magyar-finn napokat. Yeah, but on the settings I had it on the inside, and then I had to look what it looks like when you put it on black. Okay. We don't still okay. Polgár. Itt kapcsázott a labda, Polgár. Mehet, viheti Polgár, megveri az ellenfelét. Polgár még mindig. Polgár helyzetben! Szöglet. Good block again this time by Masterson. Polgár with a strong challenge on Mandrin, which he did well. Maja Gomez in stoppage time here at the Stadium of Light. Memorable. Here's Van Arnholt. Sunderland threatening another goal, which would certainly finish this off. Van Arnholt had a look at the referee from Polgár's challenge. Maja Gomez years ago. He slotted in at right back, the Hungarian. And Polgár gets his first touch. Maja Gomez. I got it, yeah. But overall, as we near the end of the game, Hughie, I mean, a lot of positives. Polgár. There's Goddard. Good tackle by Polgár. Danda again, lovely bit of skill. Play. Danda. Nice running from Christoph Polgár, just couldn't quite get there, and Velkovic and Danda. Now at the other end, Georgiou. Good defending by Polgár. מה עוד היה בחדרי ההלבשה? שירלי ברדיאן. אריק בנאדו בעיקר רוצה שהסיומת של השחקנים שלו תהיה קצת יותר טובה. ועכשיו אוחנה, איזה דריבל נהדר יש לו, אבל קבלת החלטות, יפה, בסדר, החליט לבעוט, לא מספיק טוב, אבל קיבל את ההחלטה. העניינים שלו שאני מניח שהשפיעו עמוקות על הקריירה, אבל עוד ישפיעו עמוקות על הקריירה שלו, או אז בימיו בחדרה של אלקסלסי, הוא לא אחר מאשר רז זהבי, הוא שוער עבר בדימוס, שוער גדול ושדר עוד יותר גדול ופאנליסט ענק. טוויטו עם ההגבהה ומאמן שוערים אולי... אתה ראית אותנו באמת מהגדולים באירופה בעת ההיא שאני שיחקתי בקבוצה, והייתי רואה אותם נשארים אחרי האימון לעשות את האקסטרות. טוויטו נמצא שם ליד הכדור, דין דוד כמובן, ועכשיו היציאה היפה, מיכאל אוחנה, דור חוגי פנוי שם, שובל גוזלן צריך לפרגן, זה מה שעושה, אבל הכדור חזק מדי לחוגי. חבל טובה מאיפה שאנחנו, אבל עדיין יש משהו בהתלהבות של הילד הזה וברצון שלו, אני אוהב את זה. אותה תקופה נבחרת צעירה הייתה, אבל הוא ישר קפץ קדימה, כי הוא כבר היה מעבר לגיל 21. בא מהליגה השנייה, סקורר עם חוש כיבוש, והילד הזה, הוא גם נראה שחקן, וגם אני מאוד אוהב את התנועה. ודיברנו על הכניסה של שובל גוזלן. עכשיו הנבחרת, יש לה באמת יותר עומק בחלק הקדמי, והיא תגיע ליותר הזדמנויות, וגם ההונגרים עכשיו לא תהיה להם ברירה, כי הם ירצו לחזור.
אבל הוא מחזיק ברמה הזו, הוא מחזיק את הכדור יותר מדי ומיד חוטפים לו אותו וחבל. הוא צריך לשחק מהר יותר, הרבה יותר מהר. זה הקושי. השרת שלנו קצת מאכזב, אבל אריק בנאדו מבין שבמחצית הזאת הוא צריך להמר על התקפה ומכניס שחקן עם אוריינטציה קצת יותר התקפה. שוב עיבוד כדור הפעם של דור פרץ. דברים מדויקים יותר במחצית השנייה. עונות נוסטלגיים, תכף נגיע אליהם. קודם לכן, מיכאל אוחנה עם הפנים אל השער, עושה את התנועה לכיוון המרכז, מנסה לייצר את מצב הבעיטה. כן, הכדור פוגע שם ביד, אבל יוב חבשי מכניס את הרגל. הכל נורא איטי. אוחנה. עוד הגבהה הונגרית לכיוון הרחבה. עכשיו מסוכן שם, מזל גדול לנבחרת ישראל שהכדור לא מורחק, איכשהו מורחק. עכשיו חבשי שם מאבד את הכדור. הנה השחקן המחליף שנכנס כעת, פולגר עם כדור ארוך. Roberts. Polgar. Play again by the Hungarian. Nicholas. Skill. Whelan. A lot of men back for Derby. The moment's going to be hard for us to pace it. Polgar. Corey Whelan. The two substitutes combining nicely. Great skill. And now Nicholas. Polgar. There at 10:30 for 11 a.m. start. Christoph Polgar. Good play by the Hungarian. Polgar, nice turn by the Hungarian. Kanos.